קוראים את ההגדה של פסח. והלוחמים עוברים ממקום למקום, וטוביה מספר את הדבר הבא. הוא אומר, ההגדה נקראה לכל יריות ועושים מצות, מכינים גם מצות. זה הרי לא ברור, מאיפה הכוח, מאיפה הרצון הזה עדיין לשמור על צלם האנוש, על המורשת הזו. ואז הוא אומר, ההגדה נקראת לכל יריות והתפוצצויות, ומלבד לחלונות חדרו ללא ערב כל ה... וכן הלאה. ואז הם נכנסים לבית של הרב מייזס, ומקשיבים קצת להגדה, והוא מגיע לשפוך המתחה. גאה הרב בבכי ובני משפחתו איתו, בבכי גדול. הרגשה הייתה לי כי בכי זה הוא בכיים של הנידונים למוות. ככל שהרב התעמק בהגדה, כך שקע ועושים בדיכאון. הוא השעין כבד ראש את ראשו על השולחן, הוא ביקש לשמוע מפי דבר נחמה, שאל פרטים על ארגון הלוחמים, על מהלך היום הראשון למרד ועל מחשבתנו ליום המחר ולקראת הימים הבאים. כשנפרדנו זה מזה היה הרב נלהב ביותר וברכני בברכת הצלחה. כבר זקנתי ושבתי, אמר, אך אתם עולי הימים אל תיחתו, הילחמו ועשו חיל, ויהי עם אלוהים עמכם. כל בני הבית לא שרדו את המרד, כולם מצאו את מותם. הרב מייזס לוקח את ידיו ואת כל הבחורים שנכנסו לתוך יד, שם את ידיו עליהם ומברך אחד אחד. ואז הוא אומר, מי עוד נמצא בתוך הקבוצה שלכם? ואז הוא אומר, ציוויה לובטקין, שגם היא לוחמת. ואז הוא מבקש הרב שלמחרת ליל פסח, פה בחוץ לארץ, יומיים ליל סדר, אוקיי? ואז הוא אומר, תביא אותה בבקשה מחר. למחרת בליל הסדר השני, ציוויה לובטקין מגיעה לבונקר של הרב מייזס. איך היא אומרת ציוויה? הרב לוקח את ידיו, מניח על ראשי, מה שמאוד מאוד לא מקובל, ומברך גם אותי. ברכה שהיא הולכת איתה לכל אורך החיים. אנחנו, כשאנחנו מדברים על גבורה, אוקיי, גבורה של הבחורים האלה, יש נשק, הם יכולים להילחם. אבל אני רוצה להשמיע לכם שיר קטן על אותם, מה שנקרא, ילד קטן שיושב בתוך הבונקר הזה וקורא את האגדה ושואל את ארבעת הקושיות. המרד שלו, הוא לא יכול להחזיק נשק, אבל המרד שלו היא בקריאת האגדה ובאמירת שאלת אותם ארבעת הקושיות. התגלגלה פה איזה פיסת נייר שסיפרה על הסיפור של הסדר האחרון כאן בגטו ורשה. אני אחלק ביניכם את הדפים, עכשיו אפילו נעשה מעגל ונעביר כאן. She was asking more.
all the questions, heaven and earth stood still. The angels were afraid to make noise, and his father wants to answer Abedemoyino. Mishka says, Father, I have one more question of my own, and this is my question. I want to know. I know that there will always be one Moshe left, somewhere, somewhere, asking the Manishtano. I don't know if we'll be alive, but I know one thing. Shem kotchefo nishbat lovai הסדר האחרון של גטו, ורשה, וסוגר עוד פעם את התחושה הזו שאין יותר עם.